Culture Buzz Shalom. I'm Leon Wieseltier. I was born in Brooklyn, New York. I live in Washington, D.C. I will be reading a poem by Yehuda Amichai called Tchiyah Rishona, which is the first from Arba Tchiyot Metim Berechov Emek Rifaim. Tchiyah Rishona. Isha shedoma le'imi, ro'a ish shedome li, hem ovrim ze al pnei ze bli lehistovev. נפלאות הטעויות ופשוטות כמו חיים ומוות, כמו ספר חשבון של ילד קטן. במעון לנערות במצוקה, שרות נערות במרפסת ותולות את בגדיהן לייבוש, דגלי אהבה. במכון לסיבים עושים חבלים מסיבים לצרור בהם נפשות בצרור החיים. רוח צהריים נושבת כמו שואלת מה עשיתם? על מה דיברתם? בתוך בתי אבן ישנים עושות נשים צעירות ביום את אשר אמות אמותיהן חלמו לעשות בלילה. הכנסייה הארמנית ריקה וסגורה כי אישה עגונה שבעלה עזב למרחקים ולא נודע עוד. נערות במצוקה שרות מתים מחיי אל ברוב חסדו ומקפלות את בגדיהן שיתייבשו. Baruch Adead, Shem Tehilato.